גבירותיי ורבותיי, אבנר דן! בוקר טוב על עורה. עכשיו באים, קובע לך שיעור ריבה לתשע, את יבוא ריבה לעשר, מה את חושבת זה רנדבו? זה שיעור בהתנהגות, בנהגות, זה דרבה. תקלשי, אני לא עצבני, לא, לא, לא. שעה לא עצבני, קלשי, לאט לאט. הדלת שדידה של הפיזו. זה לא כללה, זה של התיאוריה משהו. נכון? כל בוקר אותו דבר. רוס דו בטטה, שום דבר לא נכנס. בבקשה, מה זה הביא איתה? מטריה, למה יש גשם? תביא אותה, זה מפריע. והמשוודה, בשביל מה משוודה? זה טיול. זה תשים מאחורה. איזה מותיק כלב נחמד. זה שלך, מותיק. פודל, דוברמן, היי מושב, וואו! תביא חמור, תביא! לך מפה! דוברמן, תביא ג'יעה, תביא משהו, שוש! לא מספיק מאחרית מביאה לי כל מיני דוברמנים, ג'יק דרבה, דוברמן. בסדר, יאללה. עכשיו את צריכה לקבל הסבר שאת יכולה לעבור את הטיסט. לא טוסט, טיסט, טיטוס לקלעין על עורה. סלוס פדלים. מצד שמאל זה קלץ. מה זה קלץ? קלץ ניתן קלצול, קלץ הוא על קלץ, קלץ במנו. באמצע זה, תשימי לב, בריקס. את יודעת מה זה בריקס? היי מוטלה בוה. זה הנשמה של האוטו ואת לא יודעת מה זה? הבריקס יש לו תפקיד חשוב מאוד. אני אגיד לך מה התפקיד שלו. למשל את נושעת. וקיר בוא ממול אצלך. את לא לוקחת שלו, הוא בא אצלך. מה את חושבת שאת לא תהיי שפגטי, מופליטה, פיצה, את משתמשת בברקס? על עורה. הברקס פה, איפה את מסתכלת? המזרובה לא שמה פה. פה, את לא אשימה עיניים שלך שטריופוני. אני לא עצבנית, עצבנת אותי. למה אני בעונש? יש לי תלמידות מחודות כמוך, למה? נכון, אני לא מעכשיו, אני מורה אינטרנציונל אני. לא ככה. בבקשה, יאללה. תדליקי. לא התאמיצי, תתאסוויץ. אני זרובה, תעשי לי מחלתים. תכווני את הריב של הזווית שלך. לא הראי של הארנק, של האוטו. תרדי אותי וגמרנו. למה ליאת ליאת? למה? בבקשה, ליאת ליאת, תשימי בי ראשון וקדימה. רגע, ראשון על רובה, לא הריברס, ראשון. למה יש לך כל בסקלייבה ואחורה, למה? והקלץ לא עוזבים מהר, תראה, קלץ אחד יש לי, תראה, הקפיץ מהפחד רועי, תסתכלי, תסתכלי, תסתכלי. למה? לאט לאט, סבלנות, בראשון ולאט לאט, בזהירות. רגע, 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 למה על המדרכה? למה? כי לך מקום על הכביש, רק לעשות חרקרות, סטולולולויות. סליחה אדוני, אני מסתער, מה לעשות? היא לא רואה, מה לעשות? ארבע מדרכות היא רואה, מה לעשות? תצחקי על מזובה. עוד לא עשה שיפתח לקחת לו את הארגזים. יחביק מולנה. לאט לאט עכשיו. בזירו, תשימי בראשון ותסתכלי.
عم شوفها تري بجيروت بين عمودين لوبا حمودين ومشاو العمودين ليات ليات انا اجيب لك بين واو او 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 ايه او تيري باش تالفوت اي فوا سوميت اي سوتير تنوعا لي باد ومزغول سوتير جامعا لو ليات ليات واو ليات ليات شني متر لي فانا امزغوبة اللي بتوع تزغاري فيه واو او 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 Sharp nicht nimmt der Haare.